ישראלי זה לשאול מי ארז את המזוודה? זה לנסות דברים חדשים ותמיד לחלום שיהיה טוב יותר. ישראלי זה הדשא הסינתטי של קרמל פלור דיזיין. הדשא היחיד המיוצר בישראל, היחיד בעל תו תקן ללא חשש לרעלים, והיחיד המיוצר בהריגת זיגזג איכותי. ועכשיו מבצע, 40% הנחה על דשא קול גראס ועל דשא וונדר גראס. להשיג בכל סניפי קרמל פלור דיזיין.